‫מית פורצלן, יופי. ‫זה הסלון. ‫זה אני עשיתי בידיים שלי, דרך. ‫יפה, יפה, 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 אהבתי. ‫חמוד. ‫-כן, כן, כן. ‫המטבח יפה, טלי, פה. ‫זה המטבח. ‫זה המטבח, יופי. ‫זה שירותים, טוב שעשית פה שירותים, ‫מצוין. ‫-כן, כן. ‫היה פה שירותים, פה לא היה, במקלחת. ‫מעולה. יש תמיד מריבות על... לא, בבוקר לפעמים קרמים. נכון, נכון, נכון. צריך לחשוב מה אתה רוצה לעשות עם השטיחים האלה, להשאיר. זה שטויות, אפשר אני ארצי. תראי, בגדול, שלוש חדרים, אני הבאתי הצעת מחיר לפרקט, שלוש חדרים, 2,900. אני עושה פרקט, אני שיפוץ. אתה עושה פרקט? הכל אני עושה. זה עבודה שלי. אני בית מוזכר שאני חי איתו עשיתי פרקט. צריך לחשוב כל כמה דברים, זה... אבל את יכולה, אני יכול לנקות לך, יש לי מכונה. יש לך פה, מחסנות. זה עוד חדר. רק רגע, עוד חדר. כן, ויש בה גם פה עשיתי. פה אני בניתי, כן. פה אני סגרתי. אתה מבין? זה טוב. אני יכול לשים דברים... מברגות, ברגים, שטויות שצריך בבית לפעמים לסדר. זה טוב. במקום לרדת לאוטו, להביא מהאוטו, יש לך פה. נכון, נכון. בוידם. יפה. זה תקרה או... זה תקרה. אז אפשר משהו כבד יותר קצת. מה שאתה רוצה. רגע, איפה זה מגיע? כאילו עד הסוף של הקיר? כן. כן, ברור, נו. איפה הוא יכול ללכת? טוב. דוד שמש חדש. דוד שמש עושה. חדש, בין 4 חודשים אולי. וואו. יפה. חדש חדש. כן. של חרומגן קוראים להם? חרומגן? כן. חרומגן. אצלנו יש אחרים, יש כל מיני. זה הסלון, יפה. אני בדרך כלל משתדל לא לשחק. נכון, אם שמים, שמים. לא, פה יש לך רק חימום. כי זה לא מזגן. זה שטויות, טלי. יש לי את המזגן הנייד, אני אשים לו. המזגן שלנו, הנייד. תן לו את הנייד, נשים לו את הנייד. חשבתי שזה של החדר, של הילד. את רוצה מזגן? כמה היום מזגן? 900 שקל. כן. אחד כוח או 75 בחדר קטן. בדיוק. פה יש מזגן של אלקטרה. כן, זה נראה לי 1.5. זה 1.5. רואים. לא, זה 1.25. משהו כזה, 1.25. זה 2.5. זה 2.5, כן. רואים. הוא מקרה? זה אתה מדליק אותו? כן. מקפיל לך את כל הבית. וואלה. כל החדרים, אחי. פותח דלתות של החדרים, מקפיל את כל הבית. הוא חזק. איפה המנוע שלו? למעלה, לגן, הכל עליו. טוב. מה רצית? הוא אמר, עכשיו בתיאורטית הוא משל הרעיתים אם את רוצה. רגע, מה זה? גם רשת? מה הולך? מה? פה הטריס בסופה האחרונה. זה שטויות, שטויות. לא, אני מביא את הטריס, זה לא בעיה. שטויות. אני מתעסק באלומיניום, זה עבודה. יפה. אז אני, טריס זה לא בעיה, אני אקח מידות, אני אשים כמו טריס. יפה, כן, זה שטויות, זה דברים קטנים. זה, מה... תראה, נעשה עכשיו, אנחנו תיאורטית נכנסים ב... אתה יודע, ביולי. אבל בסדר, אני אעשה עכשיו חוזים, כן וזה, ואז אני אתחיל לעבוד עליו, לשפץ אותו, לקנות קצת ארונות, דברים, קשקושים. הייתי אותי, מה שנקרא. מה זה יכול להיות? חדר אוכל פה עשית? איפה עשית? פה זה פינת אוכל. עשית פה, איפה שמת את השולחן? פה. פה אפשר לשים את השולחן? כן, פה, אבל זה שולחן שנפתח. כן, ברור, קטן. כן, קטן שנפתח. אז אפשר לשים פה את השולחן. כן, אתה שם פה את השולחן. הוא בערך ככה. הבנתי. נפתחת כמעט עד אליו. כן, בול. וכשאתה רוצה לשבת לאכול, אתה מסובב אותו ככה, פותח אותו. הבנתי. ואם אני שם פה את הפינת האוכל, לא מתאים, נכון? פה אנחנו... כי הוא חונק. את התמונות שאני שלחתי לך, פה היא שמה איזה פינה כזאת של קומודה. אוקיי. לא מתאים פה, נתקו, יסגור פה את הכניסה. טוב, בסדר, זה שטויות. זה שטויות. בסדר, טלי. יאללה, אנחנו לא נעכב אותו. את רוצה לישון פה היום? בבקשה. יש לך מפתח. בוא, אפשר לעשות בלי התחייבות מצידך, מצידי. אני אבוא עם... אנחנו לא מתחייבים, אז לא צריך לשחול דברים, הכל בסדר. לא. אני הולך עם זה, אתה יודע, לבנק, לראות שהכל בסדר. יום רזי יש לנו פגישה, ואז נראה להם את הפרטים, ובעזרת השם. חבל את האור, את רול. בוא. יאללה.